ביי ביי מוצץ, כתבה ריקי זקן. ברחוב הגנים, פינת הגדולים. ישנו יער סודי ומיוחד, אשר לא מכיר כל אחד. יער אליו מגיעים רק ילדים גדולים. הילדים באים וגדל היער ומעצים. על העצים נוצצים מוצצים בכל מיני צבעים, מציצים מוצצים על העצים. כל מי שמגיע ליער המוצצים כבר יודע, זה לא במקרה. הגיע הזמן, היער קורא, היער מעורר, להיפרד מהמוצץ מהר, היער אומר. אז קמים נרגשים, היער קרוב, מרחק של כמה צעדים. מגיעים לרחוב, לפינה. וכל צעד ליער מזכיר לו ולה שהוא כבר ילד גדול, היא כבר ילדה גדולה. וביער על העצים נוצצים מוצצים בכל מיני צבעים, מציצים מוצצים על העצים. ביער הזה תולים מוצץ והולכים. המוצץ נשאר תלוי גבוה על העץ. העץ כעת חברו הטוב, הוא ישמור עליו היטב. ביי ביי מוצץ, שלום, אבוא לבקר באיזשהו יום. קופי הקופיף, כתבה ריקי זקן. קופי הוא קופיף נחמד. בקרחת היער קופץ מעץ לעץ, מיד אל יד. שר ורוקד ושמח מאוד, אבל יש לו בפיו מילים לא יפות. וכשקופי אומר מילים לא יפות, האוזניים שלו בוערות. כן, יוצא לו עשן מהאוזניים, והוא עף עד לשמיים. והוא שב זוכר לא לומר מילים לא יפות יותר. קופי שיחק עם הפרה, לפתע קרה פרה רעה. הפרה נעלבה, דמעותיה זלגו, והאוזניים של קופי בערו. יצא לו עשן מהאוזניים, העיף אותו
עד לשמיים. ועכשיו, זוכר, לא לומר מילים לא יפות יותר. קופי שיחק עם הבועשון, לפתע קרא לו מסריחון. הבועש נעלב, דימותיו זלגו, והאוזניים של קופי בערו. כן, יצא לו אשן מהאוזניים, העיף אותו עד לשמיים. והוא שב זוכר, לא לומר מילים לא יפות יותר. ושוב זה קרה, קופי שיחק עם חבריו, ובלי כוונה קרא לתרנגולת שמנה. ובלי עוד להתכוון, קרא לשועל מעצבן. האוזניים של קופי בערו, יצא לו אשן מהאוזניים, העיף אותו עד לשמיים. ובשמיים פגשו את קופי הציפורים. קראו לו עוף מוזר, בלי נוצות ובלי כנפיים. קופי נעלב, דימותיו זלגו. אוזניו של קופי יותר לא בערו. והוא שב זוכר, לא לומר מילים לא יפות יותר. האיש האדום, כתבה ריקי זקן. ראיתי היום איש עם מעיל אדום, רץ לו בגשם הרחוב המה, בידו מטריה אדומה. ידו השנייה עמוסה, גורר האיש סק. וכן, זה נכון, סק בצבע אדום. עבר האיש. עם המעיל האדום, עם מטריה אדומה, גורר סק אדום. וחשבתי לי, בטח הוא רץ לביתו האדום אשר בקצה הרחוב. סוגר מטריה אדומה, פושט מעיל אדום. פותח סק אדום ומציא את כל בגדיו האדומים. מסדר בארונו האדום הקטן ליד שאר בגדיו האדומים, כמובן. אחר כך עוד ממשיך, מוציא ממתקים אדומים לחלק לכל הילדים. לובש לו פיג'מה אדומה, נכנס למיטתו החמה האדומה. ישן וחולם לו על שבילים אחרים. כמובן אדומים.
חיפושית וצב בגשם, כתבה ריקי זקן. לפתע הגשם וחיפושית קטנה עוברת, קטנה מסכנה, אויה שכחה היא מדריה, במקרה עבר שם צב, מדריה תלויה לו על הגב, קורא לחיפושית שתצטרף אליו. תחת מדריה הצטופפו, התחבקו, סחו שיח קל, והגשם חדל. עוגה לכבוד שבת, כתבה ריקי זקן. אבא עשה עוגה לכבוד שבת, עוגה יפה אבא עשה, עוגה עגולה שוקולד מלאה, למטבח נכנס לו חיש, במטבח רק הוא, אין איש. יפשיל השרבוליים, סינר לבש אחת או שתיים, ועבד בשתי ידיים. ויש לו שיר מיוחד, לשבת מיוחדת, יש לו שיר מיוחד, אבא שר לו בשקט. שר וממתין, ממתין ושר, ועוברו דקות או דקותיים, והעוגה מוכנה כערף עין. עוגה עגולה, שוקולד מלאה, עוגה יפה, אבא עפה, לכבוד שבת. טנא מיוחד, כתבה ריקי זקן. פירות אהבה בסלנו, ביקורים היום הבאנו. פירות עם מתיקות הריח, פירות סביבם הזר פורח. סביבם אני מנצח. פרי הידידות, פרי הסובלנות, פרי הסליחה, פרי השמחה. פירות של ברכה, לי ולך. בטנא גדול יושבים פירותינו, בטנא עגול. וסביבה מעופפים פרפרים יפים. פרפרי תקווה, פרפרי הקשבה, מנגלים שיר אהבה.
והתנא מלא בפירות מובחרים. הבאנו ביקורים. סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית. העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב. כולם אוהבים סלט ירקות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים, ירקות בשלל צבעים. ירקות מעובבים, כולם אוהבים. כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. ניצן, כתבה ריקי זקן. ניצן קטן ישב על ענף, סביבו פרפר אף. קרני השמש רוצות לחדור, התעורר ניצן מן האור. פוחדו מן השמש, פוחדו מן האור, אל הענף רוצה ניצן לחזור. מהחום ניצן דואג, אך החום מגיע ומדגדג. האור זוהר, ניצן צוחק ומתעורר. האור מלטף, האור מחמם, ניצן מן ענף מתרומם. פוקח עיניו, ממצמץ בריסיו, מביט בקיץ, מביט בסתיו, מפתח על עליו. מה היה עושה ניצן אלמלא השמש הנעימה? מה היה עושה ניצן אלמלא השמש החמימה? ניצן קטן מרגיש מוגן על ענף חביב, מביט בחורף, מביט באביב, מפתח לעצמו גבעולים. כעת הוא פרח לעצמו, ויש לו ניצן משלו.
ניצן קטן, הפוחד מן השמש, פוחד מן האור, אל הענף, רוצה לחזור. החיוך שלך, כתבה ריקי וקם. תראה את החיוך שלך, איך הוא זורח. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא פורח, מטיב לסביבה, מעורר אהבה. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא מאיר, מנצח על התא, פוצח בשיר. החיוך שלך שווה, החיוך שלך שווה. כתוב לך על המצח, אני ילד אוהב. ילד, יום הולדת, כתבה ריקי זקן. אני ילד, יום הולדת, היום כולו שלי. היום ראוי לשמחתי. אני ילד, יום הולדת, היום אני מוביל את הרכבת. וכל הקטרים מאחוריי שרוקים, שמחים אף הם בשמחתי. טו טו טו, טי טי טי, שמחים כולם בשמחתי. אני ילד יום הולדת, היום החג הוא שלי. טרילי דו, טרילי די, השיר ולכבודי. אני ילד יום הולדת, היום אלמד כל אחד את הריקוד שלי המיוחד. אקפץ לילי, ארקוד לילי, כי היום כולו שלי. לו הייתי תמנון, כתבה ריקי זקן. אני חולם להיות תמנון. מצויד בשמונה זרועות. אני חולם להיות מנון, יש לי ממשלה שכזאת. לתת חיבוק שמונת ידיים, גדול כל כך שאף אחד
לא אשכח. הייתי חותר בים הפתוח, בשחיית חתירה, מנצח, בטוח. ובפאזל מרכיב שמונה חלקים בבת אחת. לו הייתי תמנון, היו לי שמונה זרועות המנופפות לשלום. יש לי מין כזה חלום. שפן בגן, כתבה ריקי זקן. כובע מצחיק עם אוזניים של שפן, בחולי לבוש לבן, ומה אוכל היום בגן? גבר גבר, גבר גבר, גבר לשפן שבהיום לגן. אף אדום קטן, ראו, היום אני שפן, כולי לבוש לבן, ומה הריח היום בגן? גבר גבר, גבר גבר, גבר לשפן שבא היום לגן. עיניי הקטנות, גבר מחפשות, גבר כתום, רק גבר, כל היום. גבר גבר, גבר גבר, גבר לשפן שבא היום לגן. טבח שמח, כתבה ריקי זקן. לו הייתי טבח, הייתי שמח כל כך. כל היום במטבח, לש ואופה, אופה ולש. עוגות קינמון ועוגות דבש. לו הייתי טבח, הייתי שמח כל כך. כובע לבן על ראשי מנופח. כל היום במטבח מפלפל וממליח, וכל תבשיל היה לי מצליח. הייתי מכין נשיקות צבעוניות במיוחד כל חבר, נותן אחת. לא הייתי נח, לא הייתי טבח. הייתי שמח, סתם כי כך, כי אני טבח. יום של שיר, כתבה ריקי זקן.
יום בהיר, יום של שיר. סמדר פתאום הגיע, בלי להזהיר. סמדר אוהבת לדבר על העולם. אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר. והיום מתחשק לי רק לשיר. לא היום, אמרתי לסמדר, היום לא מדברים, היום אנחנו שרים. סמדר קצת נעלבה, נתתי לסמדר חיבוק של אהבה גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר. אני וסמדר פגשנו את כפיר. וכפיר אוהב כל דבר להסביר. אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר, והיום התחשק לי רק לשיר. אמרתי לכפיר, היום לא מסבירים, היום אנחנו רק שרים. וכפיר קצת נעלב, הסמדר התקרבה ונתנה לשנינו חיבוק של אהבה גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר. אני וסמדר וכפיר בשביל אהבה צועדים ושרים. חבר שמח תמיד משמח. כתבה ריקי זקן. חברי חושב עליי מחשבות טובות. חברי יודע לאהוב. בימים ובלילות חברי חושב עליי מחשבות טובות. הוא חושב איך לשמח אותי בכל מצב. ויש לו דרכים מיוחדות. אפילו פעם אחת הוא שר לי שיר על חצב. ואני אוהב שירים, אני אוהב את חברי הטוב והמרשים. כי תמיד תמיד הוא מצליח בבת אחת בין רגע אותי לשמח. והוא לא צריך להתאמץ, הוא מגיע מחייך. ואת השאר אני שוכח. בבת אחת בין רגע אני מחייך אליו בחזרה. אז אל תשכח, גם אתה. חייך לחבר ותראה איך. בבת אחת, בין רגע, הוא יחייך אליך בחזרה. עונת אהבה. כתבה רקן זקן. כל עונה היא עונת אהבה.
כל עונה חביבה, טובה ונעימה, כל עונה מדהימה, כל עונה היא עונת אהבה, הטובה ביותר לאהוב חבר, כל מזג אוויר הוא סביר, חמים או קריר, עונה באה וחולפת, ואהבה תמיד נשארת איתנה כל עונה. יש מצב שאני צב, כתבה ריקי זקן. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט, ואף על פי שכולם אומרים לי צב, אתה איתי לי, אני לא ממהר, אני צב, אני אומר. יש מצב שאני צב, עם שריון על הגב, ואף על פי שכולם אומרים לי לשחרר, אני לא מוותר, אני צב, אני אומר. על שריוני השנים של צעדיי הקטנים, יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט בשדות רחבים, בין רקפות וחצבים, יש מצב שאני צב, היודע להמשיך בכל מצב, ללכת ללכת, להתקדם עד עד, ולאחור לא להשיב מבט, לו היו לי כנפיים, כתבה ריקי זקן. לו היו לי כנפיים, הייתי אף בשמיים, כמו שחף, כמו חסידה, הייתי אף מעל הים, אצבעותיי נוגעות במים, כנפיי חותכות את השמיים, הייתי אף מצמרת אל צמרת, ובין ענפים גבוהים מוצא לעצמי צל. לו היו לי כנפיים לעוף מעל גדות, מעל שדות, מעל מטעי הירקות, לראות הכל הרוחב, בלי התחלה ובלי סוף. גם אני הייתי רוצה להיות ציפור, לשיר בדרור. לו היו לי כנפיים, אולי הייתי מלאך, שמח כל כך. הייתי אף ונעלם, גבוה, בשמיים, לו רק היו לי כנפיים.
עידן והאורות, כתבה ריקי זקן. שלושה חדרים בביתו של עידן, חדר גדול וחדר קטן וחדר בינוני. שלושה חדרים בביתו של עידן, מכל חדר בוקע אור חייכן. אור גדול בחדר הגדול, אור קטן בחדר הקטן, ואור בינוני בחדר הבינוני. לילה אחד לא נרדמו האורות, לילה אחד הם ביקשו לשנות. הבהבו כולם לשם לכאן, העירו את עידן. ביקשו האורות חדרים לשנות. עידן צחק כל כך, מה פתאום ומדוע כך? לשנות חדרים אתם רוצים, והרי כל אחד לחדרו כה מתאים. אור גדול לחדר הגדול, אור קטן לחדר הקטן, ואור בינוני לחדר הבינוני. שמחים אתם ושמח אני. כעת עוצמים עיניים נרדמים, לילה טוב כעת אומרים. אתה מותק, כתבה ריקי זקן. אם נתרחק, המרחק בינינו יגדל וינתק. יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק, מקרוב אתה מותק. קרוב קרוב זה נחמד וטוב, יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק, מקרוב אתה מותק. אהבה היא מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח.
אני אוהב אותך. עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.